טל קלפר בין ה-25, 1.78 מטר, סנטימטרים 71 קילוגרמים, הצטרף לנינג'ה ישראל רק השנה, הרשים אותנו מאוד במוקדמות. טל הוא המהיר ביותר שהיה לנו העונה, הוא עשה את מסלול המוקדמות בדקה 38 והשאיר אבק לוותיקים ומנוסים ממנו. בוא נראה האם היעדר הניסיון תהיה לו השפעה, כי מבחינת היכולות הוא יכול להגיע הכי רחוק שרק אפשר. קלפר יוצא לדרך. כל החבר פה, אדם מלכי, סלברמוט, כולם באו להשגיח מקרוב על הבחור החדש שלה, אין פה על כולם עלינו. אדם מלכי הוא המנטור שלו, אסגר לך. קדימה, עולה עכשיו אל הגליל. לא צריך לנשום, אתה חזק. סגור רגליים. סגור רגליים. באמת נתונים מושלמים לטל. הגובה 1.78 מטר, המשקל 71. נינג'ות רבות בעולם נראות כך. האמת שהוא נראה לי יותר מ1.78 מטר, נראה מאוד ארוך. הטלוויזיה מעריכה. כן, המבנה גוף שלו, וואו, עם גפיים מאוד ארוכים. גפיים נראה טוב, מרוכז, הנה הם קצת משחרר את הסחרחורת הזאת. בסדר, קח שנייה, קח שנייה. טל עובד כמנקה חלונות בגובה, אז בעיית גבהים אין לו. עכשיו היא צריך לטפס גבוה גבוה כדי להגיע לטבעות שלנו. רסקה, גם אחרי ההפסקה הקטנה הזו, טל בזמן מעולה. קצת התאהבתי בטל. כן. קטע הפלטוני פה. לא, כריזמה של מישהו שאתה רוצה לשמוע אותו. של ווינר גם. לא למהר, לא למהר. היי, תרים את הטבעת כמו שצריך. טל, או, בדיוק. זה גם בן אדם שהיה במקום הראשון באליפות ישראל בטיפוס. זאת אומרת, זה בחור עם יכולות, עם פלא גוף עליון מאוד מאוד חזק. עכשיו הקפצה של 18 סנטימטרים, יופי. עוד שלושה ווים נותרו לו להקפיץ את עצמו. עכשיו הקפצה כפולה. יופי. אחרונה מעולה. תראי את הזמן, דקה 37, בראבו. יש לו את האתיות שהיה לשמלה וחזנות בעונה הראשונה שהם באו שוויצר. מי שהוא פוליטיקלי קורקט. לא, הוא ווינר, הוא ווינר אמיתי. טל, ריכוז, גוף קדימה, דיין למעלה, נתן בראש. יופי, יופי, יופי. מושלם, בינתיים ביצועים מושלמים. כשטל קלפר עושה את מסלול הנינג'ה, אני בטוחה שיש צופים בבית שיושבים ואומרים, אה, כמה אני יכול להיות נינג'ה? זה נראה קל. זה מה שמתמודדים כמו טל עושים לצופים בבית. גורמים לנו להיות אופטימיים שגם אנחנו יכולים. רק שלא יהיה לו עכשיו שמלה של עונה 2. הנה המיקס קריק. וואי, הוא הגיע לשם ממש מהר. יש. בוא נראה אותו עכשיו על הקירות השקופים. מכשול שדורש דיוק מקסימלי עכשיו. רסקין הוא בזמן מעולה ובקצב של מקום ראשון. מאוזן. אוכלוסי הקפצות קטנות, לא יומרניות מדי. לא גדול מדי, הנה זהו, הגיע לה, הגיע. איזה מטורף, איזה מטורף. רבו טל קלפר, תראי את השעון שלו, 3 דקות רק. חברים, הרמה השנה של המתמודדים היא משהו בלתי מוסבר, באמת, זה לא להאמין. בוטר, אני מפחד לחשוב מה הולך להיות בגמר. באמת, איזה גמר מחכה לנו? טל, לא לשכוח רגליים, פוטוורק, לזוז. יאללה, טל. טל רוצה מקום ראשון. טל יהיה מקום ראשון. חד משמעית. אדם בוטמן לא יעבור אותו. אף אחד לא יעבור אותו. שאלה טל, שאלה. עבודה. תראה, 3:27 הוא מתחיל את הגיע הכוח. זה מסלול חצי הגמר הקשה ביותר שעשינו למתמודדים בשלוש העונות. ביפה. אני כבר לא יודעת, באמת, אני כבר לא יודעת איזה קומפלימנטים לחלק לבחור הזה. הבחור הזה מכונה. טל הוא חייזר מכוכב הנינג'ה. גם עובר את הדרוף הזה. זה עדיין קצת ישרות וזה מדאיג אותי. קדימה. אבל בטוחה שהוא סומך על עצמו, על הכוח באצבעות, על הכוח בידיים. קצת הולך יותר קשה, כבר נפלו פה כמה גם ממש בקצה הבריכה. עד שהוא לא מגיע למזרן זה לא נגמר. יופי! איזה מזל, הצליח לייצב את עצמו. ראיתם את זה? זה היה ככה מללכת הפני לכל החור. תראי את הזמן, תראי את הזמן. יכול להיות מקום ראשון. אליקס מוסטנקו, 5:27, הוא יהיה ראשון, אין מצב שלו. 27. קדימה קלפר, תן בראש, אתה ראשון, זה יהיה פאזל רביעי לערב. הוא פסיכו דיגיטלי. רסקה, תראה, הוא לא מזיע אפילו. זה נראה לך הגיוני, לא באמת, אני... איפה הצדק בעולם? בא לי פה ממש ככה, זה לא עובד. זה נוצח. שמי לעצמך, זה נוצח. ממש אחרון. אני נותנת לו את כל הזכות להשתחצן עלינו, כמה שהוא רוצה. טל קלפר, 4:45, מגיע אל הקומה השלישית, 9 מטרים, 3 קומות. אני לא זוכרת
מסרים בבקצה חצי גמר. 50 קילוגרמים, הדלת האחרונה. בואו, הופך אותה. 58. גבירותיי ורבותיי, הוא עשה את זה במוקדמות. הוא עושה את זה גם פה. הוא הכי מהיר שיש. הכי מהיר שיש. אכלת את חסנוב? את מי אכלת? מה קורה איתך? אכל לנו את המסלול. אף אחד לא יעבור את טל קלפר, ואף אחד לא יאתגר אותו כאילו הוא הולך לעבור אותו. הוא ירד מחמש דקות, חברים, הוא ירד מחמש דקות. הטלוויזיה של ישראל 12